אני יודעת מי ראתה את הסרטון הזה עם החטופות. תשמרו על הנפש שלכם, חברים, חברות, תשמרו על הנפש שלכם. צריך להתפלל. מבקש מהקדוש ברוך הוא. ורק הקדוש ברוך הוא יעזור וישיע אותנו. אין דרך אחרת. יימח שמם, כל כמה זמן הם משחררים עוד ידע ועוד סרטון ועוד דברים, וגם לא רק הם, זה פשוט יצר רע שזה מחליש את הרוח שלנו, מחליש, מפחיד, מכניס לנו סרטים. אנחנו נתקלים בסיטואציות קטנות, פתאום אנחנו יותר בפחד, יותר בלחץ, פעם דברים שלא היינו מסכימים שיקרו, אנחנו עכשיו מתנהגים אלה בצורה יותר... פשוט חשוב לשמור על הרוח. יש בתנך, בזמן דוד המלך, אם אני לא טועה, הייתה מלחמה שעם ישראל היו קצת, היו ממש, אמרו, אין סיכוי שאנחנו מנצחים. ואני לא זוכרת מי זה היה, אבל אחד עשרי הצבא של עם ישראל אמר, אין בעיה, אנחנו עכשיו ניקח שופרות, תיקחו שופרות, מלא שופרות, מלא כדי חרס. הם הלכו קרוב למחנה של האויב, והתחילו לתקוע בשופרות ולשבור כדי חרס ולעשות המון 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 רעש. ואז האויב ברח, מהפחד הוא ברח. הרוח, כשהרוח נשברת, אין כוח בגוף. הרוח היא לפני הגוף. ויש גם בשנים האלה, במלחמות האחרונות של מדינת ישראל, גם קרה מקרה מאוד דומה, שהיו הרבה הרבה מחבלים ליד חיילים בודדים. החייל היה לו אקדח, אני חושב זה היה בקום המדינה, היה לו כדור אחד באקדח, ואז הם לקחו את הכדור הבודד האחרון שעליהם באקדח, וירו את זה לכיוון פחים, פחים, מין כמו מחולות כאלה של פח, והם התחילו להתגלגל ולעשות המון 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 רעש של פח, ופשוט המחבלים שהיו שם ברחו ונסו וממש נבהלו ופחדו, וכיוון שהם חשבו שיש שם, הולך להיות שם איזה עכשיו צבא שלם, והיה להם בסך הכל כדור אחד באקדח, והם פשוט אמרו, איך אומרים, כאשר עבדנו, עבדנו בעצם. והרבי מבלז, אני חושבת האדמו"ר מבלז אומר את זה, שלושה דברים חשובים בחיים של האדם. שלוש נקודות מאוד מאוד חשובות, זה ABC. מה הנקודות ה-ABC הכי הכי חשובות של האדם? A, אמונה, B, ביטחון, C, שמחה. אמונה, ביטחון ושמחה. שאדם יש לו את שלושת האלה, שלושת ה-ABC הכי חשובים, אף אחד לא יכול עליו. אז שנזכה לקיים.